סיפרתי להם שבוע שעבר. היה ילד, קטן, הלך עם אבא שלו, יד ביד, ברחוב. ואז הילד אומר לאבא שלו, אבא, כמה אלוקים גדול? אז אבא שלו אמר לו, בני, מה אתה רואה למעלה בשמיים? בדיוק עבר שמה מטוס. אז הילד אומר לו, אבא, אני רואה מטוס. הוא אומר לו, המטוס קטן או גדול? אמר לו, קטן. אמר לו, טוב, בוא איתי לאוטו. לקח אותו לאוטו, הסיע אותו לשדה תרופה. הביא אותו ליד מטוס ענק. אמר לו, בני, מה אתה רואה? אמר לו, מטוס. הוא גדול או קטן? אמר לו, אבא, הוא ענק. אמר לו, אתה יודע למה? אמר לו, למה, אבא? אמר לו, הרי זה אותו מטוס שראינו למעלה. רק פה הוא כבר למטה. אמר לו, אבא, שלא תדע לך. כשאתה רחוק מהמטוס, הוא נראה קטן. כשאתה מתקרב אליו, הוא ענק. להבדיל אלף אלפי הבדלות. כשאת רחוקה מבורא עולם, הוא נראה לך מה הוא יכול לעשות, איך הוא יכול לסדר לי את החיים, מה אני יכולה להסתדר, אני יכול להתחתן, תגיד לי, מה עם הפרנסה, איך אני, מה אני יכול ללמוד תורה? והקדוש ברוך הוא אומר לך בדיוק ההפך, בוא תתקרב אליי, תבין מי אני. בוא תבין איזה גדול אני, בוא, תתקרב. בוא תבין איזה גדול, איזה כל יכול אני. אומרת הגמרא שלושה, הקדוש ברוך הוא התאימן מעין עולם הבא. אברהם, יצחק ויעקב טיילו בעולם הזה, לא פה, הם היו בגן עדן, רק פה. שנאמר עליהם בכל מכל, כל. הם הרגישו שהם בגן עדן בעולם הזה, אבל איך? יעקב היה כולו צרות. לקחו לו את הבת שלו דינה, יוסף נעלם ממנו בחיות, עניינים, אין, הם לא שם. הם כאילו מצטערים, אבל הם, אם הקשיים הם בגן עדן. אתה יכול להבין דבר כזה? את אימן השם יתברך גן עדן. כל אחד יכול להגיע לאושר הזה. זה לא אומר שאם את לא נשואה עדיין, או שאת בת 30, או שאת נשואה או גרושה, או שאני לא יודע מה אתה עובר בחיים, אחי. אתה אמור לשבת פה להיות בדיכאון. לא! העולם הזה הוא ניסיונות. אין מה לעשות, זה עולם של ניסיונות. אני רוצה לעבור את העולם הזה ככה. אני רוצה לקום בבוקר מחייך. אם אני קם בבוקר ללמוד תורה, אפילו בכולל, ואני עצוב, אחי, הקדוש ברוך הוא לא שמח לי. תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה, טוב לבב. איך אתה לא שמח? וואלה, אתה הולך, בונבוניירות, אני אוהב אותך, נשמה, אומר בורא עולם, אוהב אותך.